אוקיי, את ריקולינג. יותר בסדר מאשר בסדר. מה? את יותר בסדר מבסדר. את זוכרת? עשית, עשית. עשיתי. טוב, כן. אני מקווה שבאמת, טוב, אבל עכשיו השגתי את זה, ונראה כשאני אעביר, אתם יודעים, אני מקווה כשאני עושה עכשיו את ה... כשאני שולחת את זה ליוטיוב, קודם כל אני צריכה לעשות קונברטינג. המחשב עושה קונברז'ן, הוא לא יודע, הוא עושה משהו להקלטה שלנו, ואני לא יודעת אם הוא יכול לעשות לשתי הקלטות, כי עכשיו אנחנו מקליטים פעם שנייה, כאילו. אז נקווה שזה, נקבל גם את הפעם הראשונה וגם את הפעם השנייה. פעם השנייה נשאר לנו מעט לעשות. כן. אוקיי. תרגיל, אתם יודעים, את התרגיל שאני מאוד אוהבת לעשות, שלא שייך לשיכון, אני אעשה אותו עכשיו. בואו ניגש, אני רואה שאני פה במקום אחר. אני מקווה שאתם רואים אותי, נרימה את כף הרגל. אני פותחת את הברך, אני נורא אוהבת, אני נותנת לברך להתנשק עם הברך השנייה. אפשר גם להרים את היד, ותרגיל טוב גם לעשות שיווי משקל. אני ניגש גם לפה, שוב נחזיק כדי להרים את הרגל. אני מקווה שאתם אוהבים את הרגיל הזה, הוא לא שייך לשיקום, אבל אני מקווה שאני מאוד אוהב, אני עושה את זה איתכם. כן, איזה יום. כן, מה נכון? אוקיי. אז חבר'ה, בואו ננשום שאיפה ונשיפה וננוח טיפה נשיפה ונשיפה ותרגיל של שלווה, נלחם קדימה אל הגאונות ואחורה אל הטרפים, שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה. רציתי לשלוח לכם, ולא שלחתי לכם עדיין, אני צריכה לשלוח לכם את חמשת התרגילים לריאות שלנו. אז תרגיל ראשון כבר עשינו, תרגיל שני, אני תמיד אוהבת לעשות אותו, בוא נעשה אותו עכשיו שוב, אוקיי? ידיים למעלה נציפה, למטה נציפה, עד הרצפה, אפשר כאילו לעלות את הידיים למעלה, ככה. ואז עולים בחזרה, וטופחים על הריאות. זה גם תרגיל טוב לריאות. שאיפה, נשיפה, ותפיחה. וכרגיל אני מוסיפה, סוחטים בטח, אני מוסיפה את התרגיל לכפות הרגליים שלנו, ממש מתיחה טובה לאצבעות, לעקב עם השער, אז שאתם עולים למעלה, תעמדו על קצות האצבעות, מתיחה טובה גם לכפות הרגליים, ופה תנסו לעמוד על העקבים, תגידו לשנייה אחת, זה גם מותח את כפות הרגליים. והתפרחה על הרגליים. השאיפה על הבעונות, נשיפה על העקבים וטפיחה על הריאות. שאיפה, נשיפה וטפיחה. אמר לכם שהסינים עושים זה 39 פעמים ביום. יש לכם זמן, זוכרים את התרגיל הזה, כדאי לכם לעשות אותו. 39 פעמים. יופי, וכרגיל, אני נחה לי עוברת מצד לצד. ולפני שנשכח, נעשה את התרגיל שהכי אהוב עליי, אוקיי? יד למעלה, יד למטה, אני מרימה את העקב, יד שפה למטה, תחת עצמי, נותנת שוב לשכמות שלי להתנשק, כן? שאיפה טובה ומשיכה. האגורים חולפים ליד הפעם, האגורים עוברים אל הנהר, האגורים עפים עוזבים אל הדרום החם, מתי מתי נהיה גם אני שם, האגורים עוזבים, עפים אל הדרום, מתי, מתי נהיה גם עכשיו. יופי של שיר, יופי של מתיחה, תמיד נהנית לעשות את זה איתכם. שוב אני מאחלים, לרגל על רגל. אז היום
בואו נעשה עוד כמה תרגילים כמובן. עשינו את תרגיל הגב התחתון, לגב העליון, לגב האמצעי, יופי לנו. בואו נעשה את התרגיל הזה, יד קדימה, מתיחה טובה לגוף, מתיחה טובה לזרועות שלנו, יד אחורה. ותמיד אני אומרת לכם, זה לא רק תרגיל פיזי, זה גם תרגיל תודעתי. למה? כי אני תמיד שואלת את עצמי פה עם היד קדימה, מהו היעד שלנו בחיים, חבר'ה? מה היעד שלכם בחיים? חשוב שיהיה לכם יעד. כמובן שבגיל שלנו אנחנו בטח הגשמנו כבר את רוב החלומות שלנו. תמיד תמצאו חלום חדש, נכון? תמצאו חלום חדש להגשים אותו. זה יהיה היעד שלנו לחיים. לכן התרגיל הזה הוא לא רק תרגיל פיזי, הוא גם תרגיל תודעת. אנחנו נכין. תרגיל, אני מסבירה לכם שבדנטיין התחתון זה תרגילים פיזיים בלבד. בדנטיין האמצעי זה תרגילים של הלב גם כן, גם פיזי וגם של הלב. פה זה תרגילים של מודעות וגם פיזי. אז מה שעשינו עכשיו, תרגיל יותר של מודעות. וגם התרגיל הזה שאני מותחת, חץ וקשת, כנתחו את הידיים, חץ וקשת. מתיחה טובה לגוף שלנו, לידיים שלנו, לזרועות שלנו. ואז אני שואלת את עצמי, במה אני רוצה לקלוע? מה אני רוצה להשיג היום? ונשיפה קדימה, שוב לצד השני, מתיחה ושאיפה. ושוב אני שואלת את עצמי, במה אני רוצה לקלוע? מה אני רוצה להשיג היום? איזה יום? נשיפה ושאיפה. טוב, יש הרבה הרבה תרגילים שאנחנו יכולים לעשות. בואו נעשה את הנחש שלנו, כבר מזמן לא עשינו את הנחש, אז נפתח את הרגליים, אוקיי? ונביא את הנחש פה למערה, והנחש יורד עד הברך שלנו. זה תרגיל נהדר גם לברך שנפתחת, ממש מתחתו, וגם לזרוע שלנו שנסתובבת, זה ממש טוב בשבילה. הנה הזרוע השנייה, זה הנחש השני, נכנס למערה, יורד עד הברך, ועולה בחזרה, איזה יום. ותזכירו לי לפעמים להשמיע לכם את השיר של הנחש מגן עדן, אשר נענש, שיר נורא יפה שאני אוהבת אותו. פעם הבאה אולי נשמיע אותו. ועכשיו כשאנחנו אומרים את התרגיל הזה, אפשר לעשות אותו עוד ועוד כמובן, מסתובב הצידה, ועכשיו הרגל הזאת מתכופפת קדימה, והיד מעליה למדרסת, והיד האחורית זה שוב הנחש שלנו, כן? ואני, הדרקון, מסתכל על הנחש, על הזנב שלי. ושוב פעם, תסובבו, תבואו לצד השני. איזה יופי שלך. אז פה זה שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה. אוקיי, תן לנו איך תמיד אותו. בואו נעשה כמה הרפיות טובות, שאיפה ופיה. שאיפה. שאיפה וגם הצידה, שאיפה שאיפה שאיפה. אפשר לעשות את זה בקטן, כן, אנחנו מבינים לאט לאט את הזרועות קצת יותר, למעלה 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 למעלה, מתיחה טובה, מתיחה טובה, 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 ושחרור. רגע, אני צריכה לגימה קטנה של משהו לשתות שנייה אחת. יופי לי. כן. ועכשיו נעשה את ההפעיה הזאת. קודם כל אנחנו מחבקים עץ או את ה...
שי, העגול הזה, כן. אחו, הצידה זה נפחה, ופה זה הפתח. שאיפה ונשיפה. מתיחה והרבה. שאיפה ונשיפה. גם תרגם נהדר, נכון? שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. אוקיי, ועכשיו שאנחנו עשינו עיגול כזה, אני תמיד נזכרת בקהילה של משה רבנו, אוקיי? בוא נהיה משה רבנו, אוקיי? נעשה לנו סיבובים של העילה שלנו, מסביב לראש, וגם אצל השם. אתם זוכרים גם, בואו נביא את הסירה, הסירה שלנו, כן. בואו נביא אותה הנה, כן? תמתחו בחבל של הסירה. אני רוצה שהסירה שלנו תבוא יותר קרוב. ותחשבו, זה גם מתיחה טובה, זה גם תרגיל פיזי, וגם תרגיל תודעתי. תחשבו, מה אתם רוצים לעשות עם הסירה שלכם? האם אתם רוצים לעלות עליה ולנסוע לאיזשהו מקום? לאיפה אתם רוצים לנסוע? לטייל? אתם רוצים להגיע לאהובים שלכם? לא חשוב. או שאתם מצפים שמשהו יגיע אליכם, אולי הזמנתם איזו חבילה, משהו, כן. זה היה תרגיל טוב. אני כבר עייפה. כן, אני צריכה לנוח לי בצורה כזאת. יופי לנו, כן. טוב, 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 לנוח את זה. ובואו נעשה גם את הצעידה הזאת שאני אוהבת, שאני יודעת שהרבה לא יכולים. אני עושה סיבוב של הזרוע והרמה. ברך שלי, רק מי שיכול. וכמובן, אם קשה לכם להרים דבקיים, אפשר רק לעשות סיבובים של הידיים, ביחד אפילו, כל אחד לחוד, אפשר אחורה, אפשר גם קדימה, אבל אתם יודעים שקדימה אני לא יודעת לעשות הרבה, יותר טוב לי, אחורה זה יותר בריא לגב שלנו. נכון? נהדר לגב שלנו. וגם מתיחה כזאת שאני לא עושה הרבה, אבל גם פה זה דבר לא רע, מתיחה טובה, ראש למעלה, וגם יורדים למטה. איזה חם. וחוזרים חזרה. ואז נחיל קצת. יופי לנו, עושים היום את ההרפיות. לא נותר הרבה זמן, אבל אפשר לעשות עוד כמה תרגילים. למשל, עושה שלום במרומה. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמרו אמן יעשה שלום, יעשה שלום שלום עלינו ועל כל ישראל יעשה שלום, יעשה שלום שלום עלינו ועל כל ישראל. נקווה באמת שזה יקרה, שהשלום יגיע אלינו. יופי לנו, נתן לכם גם את צטי לשתות, אתם צמאים, כן, הנה, שני מגשים של תה, קחו לכם תה, הצידה, מאחורה, קדימה, שוב הצילה באחורה וקדימה. בואו נעשה רק מגש אחד, נפתח את הרגליים קצת יותר. הנה חבר'ה, קחו לכם תה חבר'ה. גם מאחורה קחו לכם תה. פה מהצד קחו לכם תה טעים. כן, שעם דבש גם. או עם סוכר, כפי שנוח לכם, כפי שאתם רוצים. נעביר את המגש ליד השנייה. קוראים לזה, לתרגיל הזה, תרגיל ה... נו, הטיבטי, כן, נכון? כן, ככה קוראים לזה, איזה יופי. אבל מצד שני, קוראים לזה גם זרועות הדרקון, כן? אתם רואים, הזרועות של הדרקון מסתובבות בצורה כזאת. יופי לנו, תמיד זה טוב לשתות את התה הטיבטי הזה, ליהנות ממנו, כן? ועכשיו, נשב, אלא אם כן אתם רוצים שנעשה תרגיל נוסף, לא עשינו הרבה תרגילים, אבל נשב. כן.
ונעשה את המדיטציה, שהיא גם תרגיל חשוב מאוד, המדיטציה מאוד חשובה לעשות, ואחר כך נפסיק את ה... באמת נפסיק פעם את ההקלטה, ונעשה את הדיפוטציה בינינו. אז כל דבר ראשון, מדיטציה ותרגיל מאוד מאוד חשוב לנו. ושאתם לבד, תעשו את זה עם מוזיקה, אם יש לכם מוזיקה יפה, נעימה ומרגיעה, כי אתם רוצים להיות ברוגע חבר'ה. רוגע זה דבר נהדר. וגם להיות בהודיה, כן. וגם להיות באהבה, ואהבת לרעך כמוך. חבקו את עצמכם, ותנו את האהבה הזאת שיש לכם, כן, לכל החברים. תרגישו איזה יופי לתת אהבה, וגם קבלו אהבה מבלי לצפות לקבל. ולעשות מדיטציה זה דבר נהדר. כל יום תעשו לכם כמה דקות מדיטציה, זה מרגיע להיות כמה דקות עם עצמכם לבד. אנחנו תמיד עמוסים באנשים סביבנו, בחברה, הרבה דברים שלא נעימים, אז כמה להיות לבד, לבד זה גם מאוד מאוד בריא. להיות לבד, להתמקד בעצמנו. מחשבה אחת, תמצאו לכם נושא אחד חשוב להתרכז בו. וגם כשאתם עוצמים עיניים, תמצאו תמונה שאתם הכי הכי אוהבים, חבר'ה. ותתרכזו בתמונה הזאת, זה יעשה לכם טוב. תמונה של הילדים שלכם, של הירח, של פרחים, מה שאתם עושים, מה שטוב לכם, מה אתם הכי הכי אוהבים, זה דבר נהדר. יופי. נכון גם לשבת ולעצום עיניים, לשכב ולעצום עיניים. יש אפילו עושים את זה בהליך. גם אני שאני בארץ וצועדת על נחל הירקון, הולכת לתרגל שם עם המורים שלי. אז אני עושה כאילו מדיטציה בהליכה. חמישה. שוט. להתרכז בנושאים טובים. עכשיו, אני אפסיק את ההקלטה, נקווה שהיא לא הפסיקה קודם. נורא מצטער, אני מקווה שיצא לנו משהו טוב עם ההקלטה הזו. אז אני מנשקת אתכם, ואני עדיין אמשיך לראות את אלה שבאו. ורק שנייה, בואו נראה כמה נשארו לנו. אנחנו 15, יופי. וכולכם פה עדיין? כן, יופי. לא יצאו הרבה. אוקיי, חמודים שלי. אוקיי. אז אני עכשיו מפסיקה את הריקורדינג. כן.